אהלן חברים, מה העניינים? ברוכים הבאים לעוד פרק נוסף של מדד יעילות, פרק 59. הנה אנחנו פותחים את שלב הפלייאוף, נתחיל לדבר על המשחקים שהיו בפליין בקצרה, נסכם סדרה, נבין את כל היכולות, נקודות חזקות וחלשות של כל קבוצה, משם נלך לטיפים לקבוצה, המלצות, ונראה מה הקבוצות שלנו עשו בפליין. יאללה. טוב, פליין, אז ככה, אה, במחזור, טוב, אני חושב על זה דיברנו, לא, עדיין לא דיברנו. טוב, אז ביירן באמת ניצחה את הכוכב, במשחק צמוד, בהערכה, באמת, כל הכבוד לביירן. היה שם חגיגת פנטזי, הרבה שחקנים נתנו, פחות ניכנס לזה כי זה כבר ישן יותר. וריאל מדריד הופתעה על ידי פריז, באמת הפתעה גדולה, טי.ג'יי מוכיח שהוא הריל דיל. ואחרי זה בשלב השני, אז ביירן פגשו ביום שישי את ריאל מדריד, והפסידו, אדוארדס היה פצוע, לא יכל לקחת חלק, זה היה ברור שאין להם סיכוי. גם עם אדוארדס זה היה מאוד קשה, אבל באמת בלעדיו זה משימה בלתי אפשרית. ויצרו לנו באמת את הפלייאוף, ריאל מדריד יפגשו את אולימפיאקוס, ופריז נגד פנר. זהו, יש לך משהו להרחיב על הפליין? לא יותר אני מדי יכול הפתעות. רק להגיד שהמשחק ביירן מול הכוכב זה היה, אני חושב, לאחד המשחקים הטובים יותר של העונה, בכל המשחקים שהיו אי פעם, בעונה הזאת. אכזבה מאוד גדולה הכוכב, הובילו, לאורך כל מחצית ראשונה הובילו בבטחה, קצב שלהם. פשוט לא מבין את הרוטציות האלו של המאמנים, שאתה רואה שהקליניץ' זה השחקן מפתח שלך, כל מהלך שלו בפוסט זה סל או עבירה, והקבוצה רצה, ואתה רואה שהוא לא, הוא שחקן בספסל. ואתה רואה שהקבוצה לא זזה, תכניס אותו. למה אתה מחכה עם הרוטציות האלו? וטווארס במשחק הראשון, בסדר, עשה שתי עבירות, בסדר, זה משחק של או שאתה מנצח או שאתה הולך הביתה. אז כאילו מספיק עם הרוטציות האלו, ותשחק עם השחקנים שלך, אם זה התאמן לדוגמה, קנדריק לן עושה שתי עבירות, הוא ישחק גם עד שהוא יעשה גם את העבירה השלישית, ויכול לשחק גם בעבירה השלישית גם במחצית הראשונה, אם הוא רואה שהמשחק בורח. וחבל, כאילו, זה נטו על המאמן, וחבל מאוד על יאניס, לא מתאים לו הדברים האלו. מסכים איתך, כן, גם עם קליניץ', ברגע שהוא יצא, הכוכב איבדו את זה. אותו דבר ריאל עם טווארז, לא יקרה כלום, שתי עבירות, מותר לעשות 5, הכל בסדר. שחקן יכול פחות לשמור, וגם, לדעתי השופטים פחות ישרקו. שרקו לך כבר שתי עבירות, השלישית אתה צריך לתת עבירה באמת שקופה. וכן, לא יודע, אני גם לא אוהב את המאמנים האלה. אבל אפרופו דקה, נגלוש דקה לפרסי העונה, כי תכף בפלייאוף זה כבר נרחיב יותר. אז ככה, מאמן העונה זכה שרס. מסכים. המתמודד שלי היה או ספליטר או שרס, אבל באמת, עם תוצאות אי אפשר להתווכח. תשמע, הוא בסוף גירה את המשחקים, אבל ניצח אותם עם סגל מאוד מאוד חסר, כאילו גם סקוטי, גם בולדווין. בוא'נה, זה שתי שחקני מפתח. אני איתך, קודם כל אני מסכים בבחירה של שרס, לא הבנתי את כל האנשים שמזלזלים, אחלה בחירה. עם כל הכבוד, פליטר, בסדר, מקום שמיני, כאילו, זה לא... כאילו, כן, הם הפתעה, אבל הם גם פתחו מאוד טוב ונחלשו. שרס בחירה ראויה. אני רק אגיד משהו, הרברט צריך לקבל כבוד, כי אני בדקתי את הסגל, ביירן רק נחלשו, כאילו. הם באמת נחלשו, כאילו, עמדו את בולמרו, פרנציסקו, איבאקה ומי הגיע. כאילו, הגיעו שחקנים גמורים, כאילו, פויטמן, כאילו, זה לא שחקן, נפייר שנכשל במילאנו ובכוכב, אז לא יודע, מגיע לו כבוד, לא יודע, הוא לקח סגל מאוד חלש, כאילו, ראית את זה עכשיו בפליין? בטופ שלוש, אין ספק, או בטופ שלוש מועמדים, כן, לא ספק. כל אחד מהשלושה זה בסדר, ברזוקס גם אחלה, אבל פשוט יש לו את הסגל הכי טוב באירופה. ברצוקס בקלות יכל להיות גם מקום 4-5, כאילו אם העונה קצת הייתה נמשכת. בסך הכל הוא ניצחון אחד יותר מהמקום השני, זה לא שהוא דרס את הליגה, לאורך תקופה הם היו נראים לא טוב. אז ככה זה לא, הם לא הרשימו יותר מדי. כן, אני חושב שיש יותר מאמנים מאכזבים מאשר מצליחים בעונה. אתה יכול לקחת קטש, את המאמן של וילרבן, לסו כמובן, בסקוניה, כאילו, וירטוס, כאילו באמת, יש יותר אכזבות מהצלחות. וזהו, זה באמת פרס, אני חושב בבחירה טובה, כאילו, סך הכל. ראוי מאוד, אין ספק מגיע לו.
כן, טוב, השחקן הצעיר זה חיפי, גם הרבה התלוננו, אבל הם שוכחים שיש קריטריון, אתה צריך להיות מתחת לגיל 22, אז אין הרבה אופציה, כאילו, הכוכב העולה זה, רק הוא או שטרזל כנראה, אז אני חושב שחיפי זה הבחירה הטובה, 14.7 נקודות למשחק, כאילו, אחת ההבטחות היותר גדולות של הנבחרת צרפת בעתיד, באמת, שחקן מוכשר מאוד, קלעי, חודר, לא מפחד לזרוק, בעונה הראשונה שלו ביורוליג זו עונה מצוינת, והוא אחד הברגים המרכזיים פה להצלחה של פריז. כן, בחירה ראויה, אין אופציה אחרת, כאילו, זה לא משהו... זה לגבי הפרס הזה, יש עוד פרס ההגנה, ויילר באב, דיברנו על זה קצת לפני הפרק, אתה פחות הסכמת, אבל עברנו קצת על השמות, ועונה מאוד חלשה מבחינת שחקני הגנה. לא היה יותר מדי קבוצות הגנתיות יותר מדי, אם כבר אפשר להגיד ג'לגריס, אבל אין שם שום שחקן חוץ ארנס בוויטקוס הזה שהוא שם בולט, אבל הוא לא שיחק יותר מדי. השם שלי, חוץ מבאב, כאילו זה אנדרי רוברטסון, ווילרבן באמת עונה מטורפת. אם הוא היה מתחיל את העונה מהשלב הראשון, אז כן, מבחינתי הוא מועמד מאוד חזק, אבל בסדר, החלטה ראויה של באב. רוברטסון עם 1.2 חטיפות למשחק, 1.1 בלקשאט, אין לי פה את הסטטיסטיקה של מה אחוז השמירה שלו מול השחקנים היריבים, כמה הוא מוריד אותם באחוזים, אבל הטיקט שלו זה הגנה. מסכים איתך, גם העונה מאוד חלשה של הסנטרים, ככה כל הפעל והטווארזים שבדרך כלל היו מובילים את הרשימה. אני רק אציין את נייג'ל אייז, הוא באמת שומר טוב, כאילו, והוא כוכב, כאילו זה לא, בדרך כלל הם נחים, ואת אלייג'ה בריינט שגם שמר יחסית טוב למרות שזה לא הטיקט שלו, אבל אחלה באב זה לדעתי גם בחירה טובה, ג'ריאן גרנט פחות העונה, ווקאפ היה פצוע, ככה כל השמות הקבועים. סטורנסקי לא מספיק במדד, גם מועמד, אבל כן, החלטה טובה. טוב, יאללה, קבוצה פרסטים, הם הלכו פה עם טי.ג'יי, שורטס וזנקוב, אס דייביס, נאן ואדוארדס. אני חושב שכולם יסכימו קצת על אדוארדס, היה ויכוחים, לא הבנתי למה. מספרים מטורפים. מסכים. כל החמישייה הראויה, מסכים חד משמעית. כן. אני באמת, לא יודע מה שתתלונן על שחקן של 20, יותר מ-20 נקודות בערב. כאילו, וגם הקבוצה שלו עשתה בסוף פליי, זאת אומרת, זה לא סתם קבוצה מקום אחרון עם נקודות. יש הישג מסוים. בשנייה כבר לאנשים קצת היה יותר ספקות, שנייה נמצא אותה, הנה. אז החמישייה השנייה היא כזאת, מייק ג'יימס, חואנצ'ו הרנן גומז, מלאדון, טווארז ופורניה. אני מסכים פה אולי עם שתיים, אולי הרנן גומז ומלאדון. מלאדון זה השם היחיד שאני מסכים איתו, באמת, פורני, היו לו תקופות טובות בעונה, שהוא היה באמת ראוי אולי חמישייה שנייה, חמישייה שלישית, אבל הוא לא היה יציב, היו הרבה משחקים שהיו נפל, שם שחייב להיות בחמישייה השנייה, כאילו אם לא בראשונה, אז כאילו בחמישייה השנייה 100%, זה מירוטיץ', כאילו מדד 22, כל העונה, שיחק 30 משחקים, סחף את מילאנו בתקופה, יחד עם זק לידי בתקופה הטובה שלהם, ואין מצב שבעונה כזאת מירוטיץ' לא במינימום בחמישייה השנייה, מינימום. אני לא אומר, אם הקבוצה הייתה מגיעה לפלייאוף, אז כן, מגיעה לו גם חמישייה ראשונה, אבל הוא אומר שחייב להיות שם. מייק ג'יימס, בסדר, הוא היה טוב אולי בחמישה-שישה משחקים האחרונים, אבל רוב העונה הוא היה בינוני מינוס, כמו כל מונקו. בסוף יש שמות קצת יותר חזקים לפי דעתי ממנו, אם זה פרנסיסקו, באמת נתן עונה מצוינת, סחף את ג'לגיריס, שאתה אומר ג'לגיריס העונה זה פרנסיסקו, הוא היה חייב להיות בחמישייה השנייה מבחינתי. טווארס, שם בכלל עונה חושך, מאוד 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 חלשה של טווארס, כאילו יש שני סנטרים לפחות שאני חושב שהם היו יותר טובים ממנו, זה טייק ג'ונס בפרטיזן, לסורט בתקופה שהוא שיחק אז הוא בוודאי היה יותר טוב ממנו, ועוד שם אחד שזה פוריה מהנדולו, כאילו במשחקים האחרונים, כאילו במיוחד באחרונים הוא היה ממש טוב, וזה שתי השמות ששם. הרנן גומז אני יכול להסכים עם הבחירה הזאת, נתן העונה ממש טובה, אבל גם הייתי אולי חולק איתו, אותו עוד אני יכול לחיות איתו בשלום, ומי היה עוד השם הנוסף? מלאדון אני מסכים,
מלאדון, פורניה, טווארז, מייק ג'יימס וחואנצ'ו. ופורניה בטוח אצלי הוא לא נמצא, יש המון שמות, קרליק ג'ונס, זה שם שצץ לי ככה על הדרך, אה, אפילו מברצלונה, כאילו, אני יכול לתת שם איזה שם, אבל פנתר, פנתר, מה? פנתר היה אחלה עונה. בתקופות היה מצוין, היה איזו תקופה קצת שהוא נחלש, אבל סך הכל הוא סחף את ברצלונה יחד עם מי שהיה שם, וסלי, לא זוכר מי שם עוד היה שם, בריזואלה, היו המון שחקנים שם שנתנו, אבל כן, זה אחד השמות. אפילו ג'יילן הורד, אם היה משחק עוד 4-5 משחקים, אני גם נותן אותו חמישייה השנייה במקום אחד השחקנים שם. אני רק אוסיף עוד שחקנים, אלייז'ה בריינט, בסוף הנדול הוא מקום שישי, הוא היה השחקן הכי טוב שם העונה. מסכים. בוקר, וואלה, שכחו בוקר, בסוף בוקר, הוא היה, אני חושב, הסנטר הכי טוב השנה, לסורט נפצע, כאילו, זה לא רלוונטי. בוקר, הוא שיחק בסוף עם כל הפציעות שלו, שיחק 28, זה הרבה. וקודם כל פטרוסב יכול להיות גם ברשימה, על העונה טובה יחסית. פטרושב בעמדה 4, אני מסכים, יכול להיכנס פה בקלות, אני לא... בריינט, פטרושב, אני מסכים איתך מאוד. יש שחקנים יותר, שמגיע להם יותר, מייק ג'יימס בעונה לא טובה, ממש לא טובה. אני אפילו בולומבוי צריך לראות כמה הוא שיחק, כי כשהוא שיחק הוא היה מטורף, כאילו. אתה מבין? הוא שיחק... לא, טוב, הוא שיחק... לא, מספיק הוא שיחק 18. חצי מהמשחקים. אבל עם מספרים יותר טובים מטווארז. אבל כן, כן, החמישייה השנייה זה נראה, הלכו על פוליטיקה כזה, צריך שחקן מריאל מדריד, צריך עוד שחקן מאולימפיאקוס, בכל זאת מקום ראשון. לדעתי זה היה השיקולים, כי באמת בחירות מאוד מוזרות. כאילו, מבין גם את השיקולים הזה, הולכים על קבוצה מצליחה. אבל טוב, מלאדון לא קבוצה מצליחה, הוא פשוט היה מעולה, אז מירוטיץ' אני כן, חושב נתן עונה יותר טובה ממנו. זהו, כאילו אז הם אם כבר הולכים מסתכלים על זה ככה. גם מספרים וגם זה. כנראה שעל הטיקט של השחקן מהקבוצה לא מצליחה, בחרו את מלאדון. אבל כן, כן, מירוטיץ' היה חייב להיות שם. מילאנו היו לא רחוקים מהפלייאוף, כאילו... בסוף זה היה שתי ניצחונות והם שם, זה כאילו, וזקלי די גם מגיע לו שם, שם כבוד, היה מעולה, אז בסדר, מונקה גם. מונקה גם בתקופה מסוימת, כן, מסכים. טוב, יש את הפרס שהם לא, אין אותו נראה לי ביורוליג, שזה השחקן המשתפר, אבל אני חושב שזה בקלות הולך וואנצ'ו, שמשחקן שצחקנו עליו בתחילת העונה, אנחנו אף אחד, לא הבנו את המחיר שלו, כאילו הוא הפך להיות שחקן בכיר והכל, אדוארד שהפך חמישייה ראשונה, כאילו בצדק. מסכים, שתיהם, ואני גם יכול לדבר על אותו שחקן שידעתי שהוא ייתן עונה טובה עונה, זה רוקאס קובייטיס, אלא קצת נכון. צחק עליו, שחקן משני בברצלונה, לא מתאים להיות רכז ראשון ביורוליג, בוא, שנותנים לו את הדקות ואת הביטחון, הוא שחקן לגיטימי, חמישייה ראשונה בכל קבוצה, אחלה שחקן, יכול להשתפר מאוד, והוא הוכיח את עצמו שהוא הרבה יותר טוב מתמיר בלאט. מסכים. יש שחקנים, סתם שאלו אותי למה אני לא חושב שהם, אז כמו טריק ג'ונס, פטרוסב, הם פשוט, קודם כל טריק ג'ונס היה בסדר באנדולו, כאילו הוא היה טוב בדקות שהוא שיחק, אותו דבר פטרוסב, שהוא שיחק הוא היה טוב, והוא גם לפני שנתיים היה בכוכב נתן עונה טובה, אז כאילו זה שחקנים שידענו שהם טובים. אדוארדס הוא היה שנה שעברה בביירן והוא היה מזעזע, כאילו לא ידענו שהוא יכול להיות כזה מפלצת של 20 נקודות, יציב, כל משחק, כאילו... הוא סטייל, מהבחינה שלי, הוא היה סטייל מרקוס האוורד ברמה הזאת. שחקן שקולע טוב מבחוץ, מתפרע, ואי אפשר לסמוך עליו יותר מדי, והעונה הוא באמת הוכיח את עצמו שהוא גם יכול יודע לחדור, להוביל וממש לסחוב את הקבוצה. טוב, בוא נעשה פרסים דקה משלנו, הקבוצה המאכזבת, אתה, אני מאמין, תלך עם הקבוצה שלך בסקוניה. אני לא יודע, אני חושב שמילאנו, הסגל הזה לא קונה את התירוצים של 17-17, הם צריכים לעשות פלייאוף, כאילו, לא אכפת מה, לי. יש להם את ההנחה הזאת שהפציעות די הכריעו אותם, שזה ניבו, שכל העונה, הוא שחקן חמישייה איתו, הכל היה לראות אחרת, ושילד זה היה פצוע לא מעט זמן, וזה ממש קשה, הסגל שהם בנו, לבנות הכל על מירוטיץ' וזקלי די, הם כן סחבו אותם, אבל זה לא היה מספיק. וכמובן בסקוניה, כאילו, בוא, יש לך את לסו, טופ יורוליג מאמן, סגל סך הכל בסדר,
כאילו, הרכזים די אכזבו שם פורסט והבולדווין, אבל סך הכל הסגל היה בסדר. וכמובן וירטוס, כאילו, תשמע, בסוף יש לך שרגליה, קלייבורן, זיזיץ', שחקנים שכן עשו משהו בכדורסל, ובאמת התרסקו שם לגמרי, פיטרו את המאמן, שתי אלו האכזבות שלי. טוב, יאללה, זה גם משליך על המאמנים כמובן. שחקן סתם אחד מאכזב ככה שאתה, לא יודע, אכזב אותך מונקה, השנה. מונקה החזיב אותי מאוד. מונקה וקלייבורן, אפשר להגיד קלייבורן כבר גמר את הסוס. אתה כאילו אומר אם מונקה סטטיסטיקות ריקות. ריקות, כי בסוף אתה אומר, בוא'נה, זה שחקן שיכול להיות בקלות MVP של הקבוצה, של היורוליג, הוא פשוט לא מנצל את הסט יכולות שלו, כי באמת אי אפשר לשמור אותו באחד לאחד, זה אחלה קבוצה, אחלה מאמן בשבילו, ולא יתרומם שום דבר. ואפרופו עוד שחקן שעכשיו אני נזכר, בעמדת הסנטרים, שהוא היה טוב העונה, דון תיאול, נתן עונה טובה נכון. העונה, והוא דווקא שחקן שדי השתפר, שחקן מסנטר שני במנאקו, מקבל איזה 10-15 דקות, קיבל סנטר חמישייה ראשונה, הוכיח את עצמו. טוב, מסכים. אני חושב שחקן מאכזב זה מרקוס האווארד. הוא השתקם קצת בסוף, אבל אני ציפיתי שאת המספרים שלו הוא תמיד ייתן, לא משנה מה המצב של הקבוצה. והיה לו השנה תצוגות נפל, באמת הזויות. היה לו איזה 0 מ-20, 0 מ-25 ל-3 באיזה כמה משחקים. כן, כן, ואני אגיד שחקן, ומשהו כללי, כל השחקנים של מכבי, כל מי שעזב, חוץ מניבו, שהוא יש לו את ההנחות של הפציעות, בולדווין אין לו גם את ההנחות האלה, הוא חזר והוא נראה מזעזע, קולסון, באמת, זה בדיחה, ולורנזו, זה שנה הבאה הוא מחפש קבוצה, כל השלישייה הגדולה הזאת, באמת קריסה כזאת, הרבה זמן לא ראיתי שחקנים כאילו. זה בדיוק הדוגמאות של שחקנים שמתאימים למאמן. וזה בדיוק הם התאימו לסגנון של קטש. קטש יודע להרים את השחקנים, סגנון יותר מהיר, מתאים את עצמו, תרגילים לשחקנים, ופה פשוט אתה לא תשנה את הסגנון משחק שלו, זה הסגנון שלו, חפירות וגארד אחד חזק וסנטר. ואותו דבר אצל שרס, שרס אם אתה לא נכנס לרוטציה כמו שצריך, הוא פשוט זורק אותך, וזה מה שקרה. כן, טוב, יאללה, זה האכזבות, קצת בקטנה. בואו נדבר על הסדרות, אז ככה נתחיל ביום שלישי. פנר נגד פריז, בעונה סתירה 2-0 לפנר, אבל משחקים מאוד צמודים של נקודה וארבע. ביט באזר. כן, כן, של ממש. נייג'ל. של נייג'ל איז, ככה... אני אגיד שבאמת אין פה יותר מדי שחקני פנים, כאילו חוץ מנייג'ל איז, אין פה איזה סנטר דומיננטי בשתי הקבוצות, קווריוס זה לא זה, ובפנר עדיין מחפשים מישהו, אבל יתרון מאוד משמעותי עם נייג'ל איז, הוא באמת יחפור שם כל אחד. ותשמע, לדעתי פנר הרבה יותר טובים, כאילו יש להם יתרון, חוץ מטי.ג'יי שורטס, שאף אחד לא מצליח לעצור אותו, אבל יש להם מה לזרוק עליו, כאילו במשך סדרה שלמה. תשמע, אם אריק בקולום לא משחק, אני משחק, חושב הוא משחק, משחק אוקיי, בוודאי. אז זה קצת משווה את היחסי כוחות, כי בסגנון המהיר של פריז באמת קשה מאוד, הקבוצות לא מצליחות להתמודד איתם. יש יותר פוזיישנים, הם משחקים ממש מהר, ועובדה, אף אחד לא מצליח לעצור את טי.ג'יי שורטס. וגם אם הוא לא קולע, יש את האחרים שבכושר טוב, חיפי, טייסון וורד, ג'נטונן. אומנם זה 2-0 לפנרבחצ'ה בסדרה בעונה, אבל אני ממש לא רואה את זה בקלות פה, אתה יודע מה, אני הולך איתך הפתעה פה, 3-2 או 3-1 פריז. אז אני חושב שפנר מנצחים 3-1. בכל זאת טורקיה, שופטים בטורקיה קצת נלחצים. במשחק וגם, של ה-101-100, פריז הובילו פה איזה 10-12 נקודות רוב המשחק, מקולום היה מעולה באותו משחק, ולא יחזור, הנה, אתה ראית 30-16 ברבע האחרון. אז רוב המשחק היה הובלה די משמעותית של פריז. אני לא יודע, אני חושב שפריז בסגנון המשחק שלהם, הם הכי מסוכנים בסדרה. כן, הם הכי מסוכנים, אבל אל תשכח שזה הפרשים של יומיים. ובסוף תראה איזה קאדר שחקנים, מקולום, בולדווין,
אתה יכול לזרוק למערכה גם את דבונול, וגודוריץ', וז'אגרס, וביברוביץ' יכול, ופייר בכלל לא מקבל דקות. אני ופה, מסכים איתך, מסכים, אבל בסוף בסדרה אתה זורק את השישה, שבעה שחקנים שאתה סומך עליהם, ואתה מקצר את הרוטציה. אז ככה אין שום משמעות לזה, טוב, יש לי 12 שחקנים. לא, בסוף הוא ישחק עם השש, שבע שהוא סומך עליהם, ושם זה ירוץ. שאלה מי ייתן. כן, אבל אתה מבין שאם עכשיו חיפי בערב קטסטרופה, ה-13 דקות ששורץ לו על הפרקט, פנר מפרקים אותם. אתה מבין? כן. ופה אם גודוריץ' לא טוב, אז אתה זורק אותו לספסל, אומר לו היום אתה לא משחק, ואריק מקולו מפרק אותך. אתה מבין? בסדר, אני חושב שעדיין יש להם יתרון, וגם בסוף יש פה אלמנט של ניסיון, וביתיות, ואנחנו יודעים שביורוליג יש איזה מספרים מטורפים, כאילו אחוזים מאוד גבוהים לקבוצה הביתית, היא תמיד מנצחת. לא יודע, מסכים איתך, אני מסכים, היתרון ברור של פנרבחצ'ה, אין פה ספק, אבל אני אומר בסגנון משחק של פריז, הם בוודאות לוקחים משחק אחד בטורקיה, בוודאות. לא זה אני יודע. חותם על זה. אני חושב 3-1, אתה אומר 3-2 פריז. אלעד, אם אתה תראה את הפרק, ואני מקווה מאוד, אנחנו נשמח לשמוע את דעתך, ויש לך פה הצעה להתערבות, מה שתרצה אני פנוי. יאללה. האשטג. אשטג. טוב, יאללה, סדרה הבאה, אחרי זה, אתה רוצה דקה לדבר מבחינת פנטזי, כאילו? כמובן, טי.ג'יי שורטס פה לא יורד מ-25 פנטזי כל משחק לדעתי, הוא סוחט פה לפחות 8-9 עבירות כל משחק. השחקנים הקריטיים מבחינתי פה, בפנרבחצ'ה זה אריק מקולום, וגודוריץ', זה שתי השחקנים שלי פה. נייג'ל איז ייתן את המספרים, אין לי ספק פה בכלל. זה לא משחק של סנטרים, אין פה בכלל עניין של סנטרים, זה משחק ריצה מהיר. וטייסון וורד, טייסון וורד וחיפי, זה שתי השחקנים בולטים פה לשים עליהם את העין, אם הם יהיו טובים, פריז לוקחים. אני אוסיף עוד שחקן, ינטונן, תכף נראה שיש מצוקת סנטרים, במשחק הוא סנטר, אז הוא אחלה אופציה. בפנר באמת גודוריץ' היה מצוין בשתי המשחקים מול פריז, הקצב המהיר טוב לו, אני סומך עליו. נייג'ל אייס כמובן, ביברוביץ' בזולים, יכול לתת איזה ערב אחד טוב. חבר'ה, עוד איזה הערה קטנה, אנשים פנו אליי, מי זה המתאגרף שדיברתי עליו במחזור קודם, שאני לוקח את המתאגרף, ושאני שמעתי את ההקלטה, לא דיברתי על השם, אז תעלה קצת טיפה. זה מספר לא. 20 איפה הוא? מספר 5. הנה. בן ג'סאי. חבר'ה, זה שחקן אגרוף, זה לא שחקן כדורסל, זה 3 עבירות רק על נייג'ל. כן, אבל הוא קולע מ3, תדע לך. תראה, 46%. לא, הוא לא... יפה. כן, תגרף. טוב, יאללה, זאת הסדרה הזאת, אני ועמית הפוכים. הסדרה הבאה, אני חושב שהיא הכי מעניינת, ומפה תבוא... לא יודע, אני מאמין באנדולו, אבל... פאנה מארחים את אנדולו, בעונה סדירה 1-1, אם אני לא זוכר, אני חושב שאנדולו הביסה, כן, אנדולו פירקה אותם כמעט 30, וגם פאנה ניצחה ב-15, ככה, מבחינת מצ'אפים, אז אני חושב שיש לאנדולו יש יתרון בצבע בסוף. יתרון מובהק בצבע, לא סתם יתרון מובהק, אוטורו ווינס פוריה, זה שתי שחקנים שחודרים, חופרים, סוחטים עבירות, בלי לעשות, יש להם יתרון פה, גבריאל עם כל הכבוד, עושה פה 2-3 עבירות מהירות, טיבור פלייס, לא יודע, יש מצ'אפ מולו, כאילו, שתיהם יותר חזקים ממנו ויותר פיזיים ממנו, שאלה אם הוא יוציא אותם החוצה, זה דברים שאתה מן אוהב לעשות, הוא לא יראה פרקט, אתה אומר. לא, יורצבן חזר, יורצבן ישחק, השאלה מה איתו? הוא נתן עכשיו בליגה משחק של 22-11, אתה יודע, היה לו משחקים ביורוליג של 37 פנטזי, אי אפשר לדעת איזה ערב הוא בא זה. טוב, זה חובת ההוכחה עליו, אני לא כל כך מחזיק ממנו. טוב, בפורדים אני גם, לדעתי שוויוני, לא יודע, אוסמני בעונה נהדרת, סמיץ, אפשר להוסיף לפה את בריינט, נווארה, כל החבר'ה, דוז'יר משחק 3, גם זה, הם יעמדו איתם עם אוסמן, ארנן גומז, מיטוגולו, לדעתי זה גם... ג'די אוסמן זה שחקן מפתח, אם הקליעה שלו תיכנס, יהיה להם סיכוי יותר טוב לנצח, אבל גריגוניס כבר לא ברוטציה, כבר כמה שנים אני מבין.
לא, הוא פרש, הוא שנה הבאה בז'לגיריס, לפי הדיווחים. חוזר. אבל באמת, זה המצ'אפ כנראה בין הכי גדולים בגארדים, זה באמת לארקין, בובואן בספק אם יחזור, אבל לארקין, בריינט, דריוס, דוז'ייר, באמת, מול נאנס, לוקאס, גרנט, לורנזו, אם אפשר להוסיף אותו, באמת, זה, לדעתי, כל המצ'אפ פה, אם לארקין בא חם, לנדולו יש להם סיכוי טוב, הם חייבים את לארקין, אבל חייבים אותו. תשמע, לארקין עולה מהספסל מול סלוקאס, אני מאמין, זה המצ'אפ בדקות שהם ישחקו, כמובן שלארקין ישחק את ה-25-28 דקות, כן? אבל הוא יעלה מהספסל מול סלוקאס, זה מצ'אפ נחמד, אבל המצ'אפ האמיתי זה דריוס תומפסון מול קנדריק נאן, כמה הוא יצליח לעצור אותו, כי פה לדעתי, פה תקום ותיפול הסדרה הזאת, אם קנדריק נאן מצליח להוציא פה 2-3 עבירות מהירות מתומפסון, הקבוצה בבעיה מאוד גדולה באנדולו, כי הוא מוביל הכדור העיקרי והטוב יותר, כן? בריינט גם יכול להוביל את הכדור, אבל אחרי זה הוא מסתבך עם הקטע של הקליעה, הוא לא יכול גם להוביל וגם לקלוע, אז מבחינתי זה המצ'אפ פה. מסכים איתך. טוב, דוז'ייר, לאחרונה הוא משתפר, הוא באמת, יש לו מספרים כאלה מתאים, כאילו, הוא נותן הרבה, עושה את האסלים, כאילו, באמת, אבל הוא אחלה. רכש טוב. תראה איזה אחוזים ל3, תראה את האחוזים מהקו, כאילו, הוא באמת אחלה. זה בדיוק מה שאתה מצפה משחקן ספסל, להשפיע, לעלות מהספסל, לקלוע, לעשות את הדברים הנכונים, בלי לאבד כדורים, אחלה רכש, באמת, הוא יכול גם לחפור אצלם בפוסט-אפ, אני לא רואה מי שומר אותו בפוסט, כאילו, ג'ריאן גרנט ישמור אותו, אני לא בטוח. אני חושב שאולי מיטיגולו ישמור אותו, את הדברים האלו. אני לא חושב שיש להם מישהו על פי דוז'יר שיכול עליו, השאלה באיזה, אתה יודע, אנחנו זוכרים אותו מפרטיזן, יש ימים שהוא בא והוא קובר אותך, ויש ימים שהוא גם קובר אותך, את הקבוצה שלך, אז הוא שחקן מטה. מבחינת פנטזיה, אז אני חושב בפנתינייקוס, אין שאלה בכלל, זה נאן, הוא חובה. אני אוסיף את יורצבן, הוא סנטר זול, יום ראשון, אחרי זה נתעמק בזה יותר, סתם מהבחינה הזאת שאין אופציות. יש לך עוד מישהו בפנה? השחקן מפתח מבחינתי זה צ'די אוסמן, אני רואה אותו פה כציר מרכזי, וכמובן, בוא, איש הפלייאוף של השנים זה סלוקאס, כאילו, אתה לא יכול להתווכח עם זה, סלוקאס, מוד פלייאוף, הוא קטלני. מסכים על סלוקאס, גם אוסמן שהוא היה טוב, הוא היה טוב במשחק שהם קראו אותם, אני זוכר את זה, הוא קלה הרבה מול הנדולו, השאלה, אתה מבין איזה, אתה יודע, אם הוא לא פותח טוב, הנה, התאמן שוכח, הנה, הוא נתן פעם אחת 11, ופעם שנייה 21 פנטזי, עם 20 נקודות. עם 20 נקודות. בסוף התאמן הולך עם השחקנים החמים שלו באותו משחק, ושם הוא ינעל את הרוטציה. אני מאמין שהוא יפתח טוב והוא ישחק. אבל מבחינתי, הנדולו זה השחקנים המרכזיים, זה פוריה. אני לא רואה אותו יורד מהפרקט, באמת כאילו, דאבל, כל משחק בסדרה הזאת. וכמובן, בריינט, כאילו, בריינט תומפסון. מסכים, אני רק אוסיף פר מחיר, אז אוסמני, הוא ישחק את ה-20 דקות. מצ'אפ מעניין מול חואנצ'ו. כן, לא, לדעתי הוא גם שחקן שדי יעזבו אותו, יביאו עזרה ממנו, אז לפנטזי הוא כן יכול לגרד את הנקודות. הימור על הסדרה? דיברנו על זה, 3-1 הנדולו. אני חושב שפנה יבואו בלחץ אטומי, ואנחנו זוכרים שנה קודמת מול מכבי, כמה מזל היה להם בשתי משחקי הבית. וואלה, הם לא כזאת קבוצה כזאת ביתית כמו שחושבים. כאילו, הם כן טובים בבית, כן, אבל עדיין. זה לא מבצע, אפשר לנצח שם. אני מסכים איתך, 3-2 הנדולו, לא, 3-1, אם הם חוזרים ליוון, הם לא מנצחים. יאללה, זה ההפתעה שלנו, אני חושב שכולם, כל האימורים עד עכשיו פנתינייקוס אפילו בסוויפ. לא, סוויפ לא יהיה פה, חד משמעית לא, אין סיכוי. טוב, יאללה, זה היום השני, מונקו מול ברצלונה, בעונה סדירה, אני כמעט בטוח 2-0 לברצלונה, שזה מפתיע. כן, הנה 2-0 לברצלונה. זה באמת מפתיע, ברצלונה דווקא טובים מולם, 6-3 בהיסטוריה. טוב, וסלי חזר, ברצלונה כאילו בסגל מלא למה שיש לה, כן? בלי השחקנים שגמרו את העונה. מבחינת מצ'אפים, אז בצבע אני חושב שטייס משנה קצת המצב, כאילו נותן להם יתרון.
תשמע, ברגע שווסלי חוזר, אז יש להם מצ'אפ טוב מול טייס, כי וסלי כן יכול לצאת לשמור אותו בחוץ, והוא גם מצ'אפ מול דניאל טייס, הוא יותר חזק ממנו, יותר פיזי לדעתי, גם קולע חצי מרחק, הוא יכול להוציא אותו החוצה מהצבע, וככה הם נשארים די חשופים במרכז הצבע. אה, בגארדים אני חושב שזה די שקול, כאילו פנתר גם שומר לא רע, סטורנסקי שומר לא רע, הם יכולים כן לעצור את אוקובו ומייק ג'יימס, אבל השאלה באמת בסמול פורד, מה ייתן שם כל השחקנים של הסמול פורד, אם זה ג'רון בלוסינגהם, אלפה דיאלו, מול ג'בארי פארקר ומיטו, שם לא, ייפול מיטו, ומיטו ארבע, מיטו גמר את העונה. גמר את מיטו גמר העונה. את העונה. אנדרסון ואברינס וכל... פארה. פארה, כן, אבל ג'בארי פארקר פה מבחינתי זה השחקן של לשים עליו את הג'טונים, אני לא רואה מי עוצר אותו. אני כאילו לא יודע. אלפה דיאלו על פניו יכול, אבל אלפה דיאלו לא בכושר טוב. כן, תשמע, כל הנתונים פה, רוב הנתונים פה לטובת ברצלונה, גם נקודות, גם מדד, ריבאונדים, כאילו, הכל כמעט. עוד נתון שאנחנו לא מתייחסים אליו, זה פעם ראשונה סדרת פלייאוף של ספנוליס. ספנוליס. אני לא חושב שהוא מאמן כזה טוב כרגע ברמה הזאת, הוא מאוד לחיץ. אני לא חושב אני חושב שזה עוד איזה גורם שיעשה את ההבדל. המאמן הספרדי קצת יהיה יותר מנוסה ממנו. בכל זאת, אני עדיין, לא יודע, אני מאמין במונקו. אני באמת מאמין בגישה הביתית. אין להם איזה אולם, כאילו, הוואקה לטובתך, אבל גם יכול להלחיץ אותך. אני לא חושב שהמגרש הביתי שלהם מלחיץ, הקהל שלהם לא איזה קהל מלחיץ. לא כזה תומך, אבל עדיין זה אולם מתנס כזה קטן קשה. אני חושב שמונקו עושים את זה 3-1 אפילו. אני מסכים איתך, אני חושב שגם מונקו תנצח בסוף, כי בסוף יש את מייק ג'יימס, וזה הג'וקר שלך ביורוליג, ואני רואה אותו כן נותן פה סדרה מטורפת וסוחפת אותו, אבל זה לא יהיה ממש קל. פנתר זה יריב מאוד קשה. טוב, מבחינת פנטזי, אז אני עדיין אלך עם טייס. אני חושב שהוא צמצם, פפאיאניס מחוק, מונטיונס גם מחוק, לא מבין למה, שתיהם לא מבין. הוא ילך עם טייס וג'טיה, אז אני מאמין שטייס יהיה בכיר. אז ככה, טייס אחלה בחירה לפנטזי, מייק ג'יימס כמובן. אלפה דיאלו, 10-7, זה מחיר ממש טוב. ואוקובו, לא יודע, הוא ייתן איזה משחק של 30. אוקובו זה שחקן מפתח, כאילו, אוקובו לדעתי עולה מהספסל, ולויד עולה מהחמישייה, אז הוא חייב לתת את המספרים שלו, כי אחרת זה יהיה ממש קשה. כן, במונקו אז דיברת על פנתר, כמובן. בריזואלה, גם למחיר שלו ממש שווה. פארקר כמובן, ג'ואל פארה, 20 דקות, הוא אחלה. וסלי, לא יודע, הוא חזר כזה מהפציעה מנומנם, צריך, לא יודע, כאילו, כן, וסלי, למה לא? וסלי, שחקן ותיק, עם ניסיון, בסוף הוא מאוד מגוון, קשה מאוד לעצור אותו, וכן, הוא יכול לתפוס את המשחק 1 או 2 בסדרה, מספרים טובים. כן, טוב, שתינו עם מונקו פה. אבל 3-2 לא קל, בכלל לא. לא, כל הסדרות יהיו קשות, משחקים צמודים והכל, אבל... טוב, יאללה, אולימפיאקוס מארחים את ריאל מדריד, בעונה הסדירה אני... 2-0 אולימפיאקוס, 10 הפרש ממוצע. כן, אולימפיאקוס הביסו. ככה, לדעתי כל היתרונות אצל אולימפיאקוס, אפילו בצבע, אני חושב שפל בין היחידים שמעטים את הווארז. אני חושב שאולימפיאקוס מנצחים את זה, אני לא רוצה להגיד 3-0, אבל 3-1. כאילו... מבחינתי, שחקן המפתח פה זה, מריאל מדריד זה מוסה, כאילו, הוא חייב לתת משחקים טובים בשביל קליעה ושמירה, ברגע שהוא יהיה טוב, אז כל הקבוצה אוטומטית עולה 3-4 רמות, זוני יהיה טוב, טאברס יהיה טוב, גם קמפצו יהיה טוב. הוא השחקן מפתח שם יחד עם גבי דק, גבי דק יש לו מטרה פה, הוא וגרובה, להעט את וזנקוב, והם חייבים לשלוט בריבאונד. כל המשחקים, בשני המשחקים האחרונים, האופנסיב ריבאונד של אולימפיאקוס הכריע את המשחק, היה להם איזה יתרון של 10 או 12 ריבאונדים בהתקפה עליהם, וזה מה שיעשה את ההבדל.
כמובן, פורניה זה שחקן מפתח מבחינת אולימפיאקוס, שהוא טוב, אז אוטומטית הקבוצה נראית הרבה יותר טוב. והשאלה, מה הספסל של אולימפיאקוס ייתן? כי זה עוד איזה חידה, שאתה לא יודע מי ייתן שם. כאילו מקיסיק יכול לתת לך 10, יכול לתת לך 4, יכול לתת גם 20. שם זה ייפול, לדעתי ריאל מדריד 7-8 שחקנים, לא יותר, יהיו ברוטציה. כאילו טווארס ישחק פה לפחות 25 דקות, אני לא מאמין שהוא יעשה יותר רוטציות. מקווה בשבילו, אני רק החשש לי באולימפיאקוס, ככה אם גוס יסתבך או לא יהיה טוב, אין להם שם הרבה רוטציה שם, כי ווקה פצוע, אולי הוא יחזור, אולי אבנס פתאום ייתנו לו צ'אנס, כאילו מתאמן, אבל חוץ מהגרדים, אני באמת רואה יתרון מובהק לאולימפיאקוס, טווארז הוא אחד, יש לך פה, תקשיב, יש לך פה סוללה, שלח עליו בהתחלה את פאל, ואז מיליוטינו, ואז רייט, בוא, ראיתי מול ביירן, טווארז אחרי 7 דקות סימן לספסל, גמור, תחליפו אותי, גמור, אתה מבין, אז יהיה לו קשה שם, תקשיב, זה פאל חתיכת חמור. ושמתי לב שבריאל, תקשיב, לא הולך להם, הם משתגעים על השופט. מוסה, תקשיב, הוא זרק, רצה פאול, לא קיבל, עוד שנייה טכנית. איזוניה, אותו דבר, קמפצו, אותו דבר. טווארז, גם. יהיה להם קשה, כאילו, שהם לא, עם השיפוט הביתי, שהם רגילים לקבל הנחות. לא יודע, אני עם אולימפיאקוס, כאילו. לא רואה אופציה אחרת. תשמע, ברצוקס, הוא פותח טוב רבעים ראשונים. באמת, הוא אחלה מאמן בשביל הרבעים הראשונים. כי הוא תמיד שחק עם אותה חמישייה כל הרבע הראשון, והם תוכנים את הקבוצות השניות. אני אבדוק את הסטטיסטיקה של הרבע הראשון, אבל לדעתי הם מנצחים בפר קבוע של דו ספרתי את הרבע הראשון. אני לא מחזיק מהמאמן הזה. הוא עושה המון טעויות במהלך המשחק. ולא יודע, לדעתי הם יוצאים עם ניצחון אחד שם, הספרדים. לא יודע, בסוף זוניה ומוסה יתפסו את המשחק הזה שהם תופסים, ואי אפשר לנצח אותם. לא יעזור. אין מי שישמור את זוניה שם. יכול להיות. יכול להיות. טוב, גם צמוד, אבל לא יודע, ביוון מאוד קשה, ופשוט לא רואה מי יוצרת וזנקו, ואז פיטרס נכנס לך. גרובה, בלדה. שחקנים עם סייז. שחקנים עם סייז. בסדר, אבל השופט אוהב את וזנקו, ואני אומר לך, לפני שהוא עושה את ההטיה, הוא כבר בקו. הוא נותן לו, לך לקו תזרוק. וזנקו, איך הוא תופס את כל הפנטזי? או אופנסיב ריבאונד, או פוסט-אפ, ושוחט לך את העבירות החרטות האלו. אבל פה יש לך שחקנים שיכולים לשמור פוסט-אפ. גם גבי דק הוא לא פרייר. אתה לא יכול לתפוס עליו. הוא קשה. זה לא יבוסלה, כן? אבל עדיין, קשה. לא יודע, יהיה סדרה מעניינת, אבל לא התרשמתי מריאל גם בפליין. אני מסכים איתך, המאמן שלהם לא מספיק טוב. כאילו העונה הוא לא מספיק טוב, הוא לקח איתם דאבל, כן? אבל הוא לא מספיק טוב עדיין. לא יודע, חסר שם איזה משהו, חסר. הפליז הזה מהספסל, הוא חלש. תן לי איזה גרד אחר, רכז יותר טוב ממנו בנפייר כזה שהולך לך מהספסל. תשמע, הם תוכנים. אבל יול, כמה אתה יכול לטחון אותו? זהו, אבל זה בדיוק מה שאתה תסתכל על הספסל, אין להם, אתה אומר, אולימפיאקוס טובים בחמישייה הראשונה, אחרי זה מסתבכים. לריאל אין חמישייה שנייה בכלל. אין שם כלום. אתה מוציא את קמפצו וטווארז, הם מאבדים את המשחק. כאילו, אין לך מי שייצר, פליז נחמד לכמה דקות, הוא לא, גם לזה לא, ויול, אם זה לא ערב טוב שלו, אתה גמור. תשמע, אולימפיאקוס באים עם ביטחון. אני מסכים איתך, הם באים בביטחון, ביתיות, אבל לא יודע, הסדרה זה מומנטומים, זה יכול פתאום להיות ריאל מדריד לפתוח 10-15 הפרש במהלך המשחק ויברחו להם. לא יודע, אני מחזיק יותר מריאל. טוב, אני 3-1 אולימפיאקוס. אני 3-1 ריאל. אלעד הצטרף להתערבות הזאת. אלעד קבור איפשהו במימונה. כן. טוב, יאללה, נעבור לפנטזי. יאללה. טוב, אז ככה, לא להציג את המחזורים הקודמים, המחזור ביום שישי הבדיחה, משחק אחד, כולם עם אותו קבוצה. טוב, אתה יכול לדלג עליי במחזור הזה, כי אני לא הצגתי חילופים. לא, בסדר, אני גם לא מציג את הקבוצה שלי, זה סתם, לכולם היו את הקבוצה. אבל רק בואו נעשה את הקבוצה למחזור הזה פשוט.
איזה מאמן אתה לוקח? אה, טוב, אה, הנדולו זה המשחק נראה לי הכי קשה לקחת אותו, כאילו זה משחק פתיחה הכי קשה. אני הייתי הולך על אני עם ריאל שרס, מדריד, כאילו. בחוץ, משחק ראשון? כן. לא, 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 אני עם שרס, אני... שרס בבית מול פריז, שרס, לא, לא, שרס, אנחנו מכירים את הסחורה. הסחורה היא פגומה, עושה שלשול, תביא לו חיתול שם של אגיס ופמפרס שיספוג. למה הוא הולך לשלשל שם בסדרה הזאת? עזוב אותך, אנחנו מכירים אותו. לא, הוא משלשל בפיינל פור, הוא לא משלשל בסדרות. טוב. לא יודע, אני חושב ששרס, לא יודע, כל קבוצה ביתית, אתם יכולים התאמן, ברצוקס, שרס, אתה יודע מה תנו מונקו, לי. בסדר, יאללה מונקו, קח מונקו, אני חושב שמונקו בבית, משחק ראשון יכולים לנצח. אני הולך עם שרס עדיין. טוב, סנטרים, באמת המצב על הפנים, אבל ככה מי שאני בחרתי לעצמי זה טייס ויורצבן. ככה, שתיים במדיום כאלה. כאילו, לא יודע, אחד יום ראשון, אחד יום שני. זה אני בשביל הולך קודם הקבוצה. כל עם טווארס ופוריה, זה שתי גם, הסנטרים שלי. גם בחירות טובות, שתיהם, כן, זה גם מפוצל יום ראשון, שני, גם אחלה. אני דווקא ארכיב את הקבוצה שלי, כי כבר יש לי אותה, אז כמובן וזנקו ונייג'ל אייז, כאילו, הם חובה בשבילי, בגארדים, את השלישייה הכי טובה, זה שורץ, נאן ומייק. וואלה, יש לך כסף. כן, וככה, זה כאילו, ופה מגרדים, אתה מבין? ואז נשאר לי 17 לשלושה פארה, שחקנים. פארה, כמובן כן. פארה. לא, קודם כל אני בארבע לוקח, ארבע. לוקח את הלב, זה אוסמני. לא יודע, אני אקח אותו, זה הלב. איפה הוא? בוא'נה, הוא כבר אוסמ... לא זול האוסמני הזה. כן, אוסמני, פארה, ומה נשאר לי בגארד? 4-3, הנה, זה בול בשביל ההררה הזה. סבסטיאן תשמע, אני הררה יכול הזה. לתת איזה 3 שלושות. איפה הוא? אין אותו. אולי ככה? הנה, הררה. משהו כזה, כאילו, זה הכיוון שלי, באמת. קודם כל לקחתי את החמישייה הכי טובים לדעתי, וזנקו, ושורץ, נאן, אייס ומייק ג'יימס. חיזקתי עם טייס ויורצבן, ואז באמת אוסמני, פארה והררה. לא יודע, לדעתי אין משהו אחר. מי שאין תקציב, דיברת על סלוקאס, גם, אתה אומר סלוקאס פלייאוף, בוא נראה כמה הוא עולה. וואי, סלוקאס 12-3, לא רע. תשמע, זה הכל עניין של עיני המתבונן, אם אני סטליס. סטליס אני חושב שייקח את פורניה. כאילו פורניה במשחק נתון יכול לתת לך 25 פה, כן? זה לא, זה שחקן שזורק וביום טוב הוא יכול גם לתת. פשוט אני חושב שבמוד של פלייאוף הוא חלש. שמע, פורניה שהוא טוב, הוא טוב. טוב. כן, כן, פורניה, בוא נראה כמה הוא נתן ריאל מדריד. איפה ריאל מדריד? הוא נתן 27 מולם, וואי, תשמע. כאילו, יש לו מצ'אפ שם, כאילו, אני לא רואה מי שומר אותו שם. הוא יותר מהיר מאזוני, יותר זריז ממנו. כאילו, על פניו, מי שומר אותו? פליז הזה? לא, או מוסא בלדה, אחד מהם, מוסא בלדה. אבל שתיהם כבדים כאלו מרגישים לי. לא, לא, אין, יש לו יתרון, השאלה כמה הוא מתפשר, אתה יודע. הוא יכול להרים לך 13 זריקות משלוש, לעשות 2 מ-13, ואכלת אותה. אבל, טוב, לא יודע, אני הלכתי על יותר בטוחים, אבל תמיד יש עוד משהו. אני כאילו חושב שלמי שאין כסף, אז, ואין לו ג'יימס בקבוצה, אז אלפא דיאלו ב-11-7. לדעתי הוא שחקן פלייאוף, כאילו, ראינו את זה. הוא ישחק איזה 30 דקות לדעתי, אין, הוא ייתן לו. הוא חייב אותו. כאילו... אין לו ברירה, כן. הוא חייב אותו, ובסדר, עונה בינונית, אבל פלייאוף זה פלייאוף, זה סיפור אחר. כמו שאמרת גם עם פארקר, כאילו, זה אותו דבר. אני הייתי הולך על עוד פעם על השחקן הזה, טייסון וורד, באמת, כאילו, עזוב, הוא משחק 25-28 דקות, ראינו אותו מול ריאל מדריד, היה מצוין. כמה הוא נתן מולם? 15.4. בפליין? כן, כן, 15.4, זה אחלה, כאילו, לא, זה אחלה, הוא שיחק הרבה דקות, הוא שחקן מעולה. לפני זה 21, בעונה הרגילה, כאילו, שתי מחזורים. אני הייתי הולך עליו, לזולים, כאילו אם אני עכשיו לוקח את החבר'ה הזולים יותר, אז אני הולך עליו, אני הולך על מוסה. דיברתי עליו על מוסה, שהוא השחקן מבחינתי המפתח פה בסדרה הזאת, ואני חושב שהוא יפתח טוב.
סנטרים אמרתי פוריה וטווארס, וגארדים, תעבור רגע לעמדת הגארדים, ככה שאני אראה. אז כמובן, כל מי שדניאל אמר, הפרימיומים כמובן ייתנו. אני הייתי הולך על בריינט, אני חושב שהוא השחקן פה שהוא יסחוט המון עבירות פה וילך לקו, במיוחד במשחק חוץ, אני לא חושב שהוא ירים יותר מדי זריקות מבחוץ. ואם אני הולך פה עוד קצת יותר למטה, בעניין הגארדים, אז גודוריץ', אני חושב שגודוריץ' היה מעולה מול פריז, הוא הציל אותם בדקות שהם לא היו טובים, והוא שחקן של שרס, אני הייתי גם הולך עליו בשקט. למי שלא רוצה כאילו לשים את כל הביצים על שחקנים יקרים. זאת השאלה. ג'יימס, הוא הרבה יותר טוב מפנתר? לא. כאילו אתה אומר, לא. זה 1-4, השאלה אם שווה לחסוך את זה, כי זה ג'יימס. ג'יימס, ברור שהוא ייקח יותר זריקות מפנתר במשחק הזה, כי ברצלונה יותר, יש גם את ג'בארי, יש גם את הגבוהים שיקחו שם את הזריקות, את מונקו זה הכל ייפול עליו, אבל הוא יכול גם לקרוס. יש שומרים טובים, ג'סטין אנדרסון הוא שומר טוב, הוא שומר ממש טוב, הוא יכול לעצור מאוד את ג'יימס, וראינו את זה, שהוא יכול, אבל עדיין אנחנו מאמינים בג'יימס, אז כאילו, שאלה באיזה תיאוריה אתה הולך. זהו, כאילו אתה אומר, אתה יכול לוותר אפילו על איזה ג'יימס כזה, ולצורך העניין לקחת, סתם אני זורק לך עכשיו, חיפי וויליאם גוס. כאילו, וויליאם גוס אמור להיות הבכיר, אם ווקה פצוע, אז הוא יכול לשחק אפילו גם, הנה, אתה רואה, 30 דקות, 25 דקות, כאילו, בוא. וחיפי, אתה יודע, אללה ובאללה, אבל זה 20 זריקות. ופנרבכט שלא שומרים מי יודע מה, אנחנו יודעים את זה. והוא היה טוב דווקא נגדם במשחק של, אני זוכר שראיתי, הוא היה טוב מול פנר. שהם ניצחו בשנייה האחרונה. הוא היה עם 19. 19, אתה מבין? זה שחקן שנתן מדד 19, אז הוא היה ממש טוב בקליעה. הוא שחקן טוב, ב-11 שווה את הסיכון. זהו, אז השאלה, טוב, צריך לראות, כי זה ג'יימס, בסוף הוא גם תמיד על הפרקט. אתה מתנקז על השחקן שהולך לקחת את רוב הזריקות, וזהו, אני מסכים. כן, טוב, זה גם נצטרך לחכות יותר לעדכונים, אולי כמו אדוארדס, פציעה כזאת שמשנה את כל התמונה, אבל זה בגדול, אני הצגתי את הקבוצה, ככה הלכתי עם כל הגארדים הבכירים, ועם הפורדים הבכירים, ויורד 7. יורד 7 או ינטונן, אחד מהם אני אחליט, זה לא משנה, כרגע זה יורד 7, לא יודע, יש לו תקרה יותר גבוהה, שהוא טוב, הוא טוב, שהוא לא טוב, הוא לא טוב, אבל... יש לו ירוקים גבוהים, מה שנקרא. כן, ירוקים גבוהים זה תמיד מפתה. ואני אוהב את התאמן בקטע, אני יודע שאם הוא יהיה טוב, אז התאמן גם יכול לתת לו 30 דקות. אני יודע שאם הוא לא טוב, הוא יכול להיות 2 דקות, ואני יכול לשכוח ממנו. אתה יכול לשכוח ולראות אותו בפרסומות, במשחק הבא. כן. כן, זה הולך איתו לשתי הכיוונים, האמת. האמת עוד שם שכאילו, לא יודע, הוא לא משחק בכלל, פרננדו ברונו. הוא משחק מול ביירן? הוא כאילו היה פצוע פציעה קלה, אני חושב שאולי הוא לא נרשם, כי כאילו כבר יש הגבלה, אבל לא, הוא פשוט גם היה לו פציעה קלה, והוא גם, לא יודע, פתאום מבקה חזר טוב, אבל לא. הוא גם שחקן מאוד, אני מאוד אהבתי את הדקות שהוא שיחק בעונה הזאת, ולדעתי הוא יכול להיות שחקן מפתח שם, כאילו, 4 כזה שפיזי כזה, הוא יכול לשמור. אני גם אהבתי אותו, אבל הוא פשוט לא נתן לו. תן לגרובה יותר. תשמע, קודם כל גרובה, דפק שלשות, דפק איזה 3-2. אחלה גרובה, אבל גם הוא לא משחק יותר מדי. כן, הוא בעיקר מרביץ, מה הוא עושה? נותן לו הרבצה וזורק איזה חסה מה-3. אבל שמע, 6-6, הוא התחיל יקר. הוא התחיל, הנה, הוא ירד 4-8. זה 10, לא? כן, ואללה, אתה זוכר את הימים שהוא עלה 4, גילינו אותו. אז אחלה גרובה, חבר יקר. זהו, נראה לי עברנו על הכל, נעלה את פוסט הכל, את הקבוצות, יותר מאוחר, שזה יהיה קרוב לדדליין. יאללה, אלעד, מחכים לך בפודקאסט. שכחנו לראות את הפנים היפות שלך. אלעד חוגג מימונה, אלעד בחור עסוק. היו שאלות בקהל? לא פרסמנו בגלל החג והזה, אבל נענה בטוויטר כבר מי שישאל. טוב, סגור, אחלה. טוב, יש לך עוד איזה משהו להוסיף? לא, שיהיה שבוע טוב ונשתמע. יאללה, ביי. להתראות.